היי לכולם, זה היום השלישי שלי בבית חולים אחרי הניתוח. אני מרגישה מעולה, הכל בסדר. יש לי פה צוות מהממת שמטפלים בי טוב מאוד. כל פעם שאני מרגישה בכאבים ישר קופצים אליי. אני מאוד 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 שמחה מכל הטיפול ומהניתוח, היא מאוד מרוצה. היי, שול אכבר, כיף קור. אני כתיר מבסוטה, ועד היום התאילית לאלי. في المستشفى بعد العملية كتير مرتاحة كل الطاقم كتير بيديروا بالهن علي عن جد بخلونيش كل مرة شوي أنا وجاع بيجوا بسرعة بحطولي الدواء وكل إشي ماشي تمام التمام إن شاء الله بكمل هيك اشتقت لكم بيومكم وبحبكم كومكم باي